ברוכים הבאים לעוד פרק בפרויקט Excellence Trade. אתם ממש עוד רגע סוחרים אמיתיים. זה הזמן להבין איך להפוך את תיק ההשקעות העתידי שלכם למגוון. אם פספסתם את הפרקים הקודמים שלנו, תוכלו להקליק על הקישור בתיאור הסרטון ולצפות בסדרה המלאה. אז קודם כל, למה אומרים שכדאי לגוון את תיק ההשקעות שלנו? התשובה ברורה, כדי לנהל את הסיכונים שלנו בצורה חכמה. התחום היחיד שבתכלס יש לנו שליטה ממשית עליו כסוחרים הוא הרכב התיק. פיזור נכון של תיק ההשקעות עשוי לאפשר חשיפה לנכסים מסוכנים עם פוטנציאל לרווח גבוה, וגם לנכסים בטוחים יותר עם רווח נמוך יותר, אבל כנראה שיקבי. הסיפור הוא די פשוט. מומלץ שתיק ההשקעות יהיה גם מגוון וגם מאוזן. אין לנו שום דרך לדעת איזה סקטור ימשיך לסגשג או לשקוע, וגם לא תמיד אנחנו יודעים לזהות את האנדרדוג של היום שיהפוך לאחד הקרן של מחר. כדי לחסות את עצמנו מכל הכיוונים, עדיף לא לתת משקל גדול יותר לתחום מסוים. קודם כל, כדי למתן את רמת הסיכון, אבל גם בגלל שכל תחום עשוי לעלות או לרדת בתנאי שוק שונים. מסביב לעולם יש בלי סוף אירועים שמשפיעים על השווקים, על הביקוש, על ההיצע, או אתגרים קיצוניים מזה. כמו למשל נגיף הקורונה, שאפשר לומר שהוא פגע קשות בענפים יציבים, מצליחים וותיקים. השאלות הראשונות שכדאי שתשאלו את עצמכם כשאתם מתחילים לבנות תיק השקעות, הן מה טווח ההשקעה, מה החוסן הפיננסי שלכם, ומתי תצטרכו את הכסף. צריכים את הכסף בקרוב? אולי כדאי ללכת על סיכון נמוך. אתם יוצאים לריצה ארוכה? אפשר אולי להגדיל את גורם הסיכון. תמהיל נכון של תיק ההשקעות יתרום ליציבות שלו ולשקט הנפשי שלכם. עכשיו, ברור, לא מדובר בחתונה. אז חשוב גם לחדש ולרענן את תיק ההשקעות מדי פעם. בין אם אתם חוגגים את הרווחים שלכם, ובין אם רמת הסיכון כבר לא רלוונטית עבורכם. לסיכום, בעולם שבו אי אפשר באמת לדעת מה יקרה מחר מבחינה פיננסית, הרכב התיק הוא הכלי שמאפשר לנו הכי הרבה שליטה על ההשקעה שלנו. תזכרו שלהשקיע בעצמכם זו הדרך הטובה ביותר להבטיח שתדעו לאן הכסף שלכם הולך. ואנחנו ב-Excellence Trade יודעים לעשות את זה לא פחות ממצוין. מרגישים מוכנים להרכיב את תיק ההשקעות שלכם? כנראה שהגיע הזמן לבנות את תמהיל ההשקעות שמתאים בדיוק למידות שלכם. מיד נתראה בסרטון הבא.